כן, השבוע הזה פרשת יתרו. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא אדוני את ישראל ממצרים. ויקח יתרו חותן משה את ציפורה אשת משה אחר שילוחיה ואת שני בניה אשר שם האחד גרשון כי עם הארגר ראיתי בארץ נוכריה וכו'. פרשה הזאת פרשה שמחה מאוד, שקיבלנו בחסדי הבורא ברוכו את כל עשרת הדיברות, שזה תמצית כל התורה כולה. רבנו סעדיה גאון עליו השלום כותב שבתוך עשרת הדיברות יש שם את כל התורה, ובין כל דיברה לדיברה קדוש ברוך הוא כתב את כל התורה, ראשונים ואחרונים וגמרות, כמו שהגמרא אומרת ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאורותם, ברכות עמוד א', ואתנה לך את לוחות האבן אלו עשרת הדיברות, והתורה זה מקרא והמצווה זה משנה אשר כתבתי אלו נביאים וכתובים לאורותם דו גמרא ללמדך שהכל ניתן מסיני. וככה למדה הגמרא בדף י' ממסכת מגילה למד א', מהי דכתיבה עליהם ככל הדברים אשר דיבר אדוני עמכם בער, מלמד שיראו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו דקדוקי סופרים דקדוקי תורה ומה שסופרים עתידים לחדש, ומה הניעו מקרא מגילה. גם מקרא מגילה, הכל היה הלוחות הברית, מהראשונים עד האחרונים, בבלי, ירושלמי, השם מסיני בא וזרח מסיר למו, מי מינו אש דת למו, דת למו אותיות תלמוד, גם התלמוד, בבלי וירושלמי, הכל היה הלוחות הברית. זה היה שמחה גדולה הקדוש ברוך הוא, אומר הזוהר, לא היה שמחה מיום שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כמו השמחה הזאת שהוא נתן לעם ישראל את התורה, את הלוחות הברית, כדי שידעו איך לעבוד אותו ואיך לשרת אותו ואיך להידבק בו. הוא לא צריך אותנו, הוא לא צריך כלום מאיתנו, אנחנו צריכים אותו, אנחנו החסרים, הוא שלם. ולכן היה לו שמחה שעם זו יצרתי תהילתי יספרו, שיהיה להם שלמות, שהם יתקנו את עצמם בתכלית. בזכות מה? בזכות התורה. סמך את עמוד ב' ממסכת פסחים, הנה זה היה הדף היומי. אומר שמה רב יוסף, פילה הבאה יומה, כמה יוסף יקה בשוקה. אם לא היום הזה, כמה יוסף יש בשוק. היום הזה יום מתן תורה, יום שמחה שלנו. תראו שחזל נתנו לנו מצוות, אין מצוות אפילו אחת בחג השבועות. סימן תף צדיק דלת, כותב מרן באור החיים, שבסעיף אחד, בשולחן ערוך, סימן אחד חג השבועות. תף צדיק דלת, לך תראה הלכות סוכה, וואי, הלכות לולה ואמנק ויצא אם לא יצא, וסוכה שחמתה מרובה מצילתה ובנה, וסוכת גנבח וואי, סוכות מלא, שלא מדבר בכלל על הלכות הפסח. וואי, הלכות הפסח מרובים, יש חצי מהשולחן ערוך, האור החיים, החלק הכי גדול זה הלכות שבת, מרש מם ב' עד שין מם ד', ואחר כך החצי, החלק הכי גדול זה הלכות הפסח, הכשרת המטבח והכנת המצה, שלא נדבר על שחיטת הפסח ועבודת הקורבנות, שזה בכלל מרן לא מביא, זה הכל ברמב״ם. ורק על ההגדה לבד יש לך 15 שלבים, קדש ורחץ, קרפס יחץ, מגיד רחצה, מוציא מצה, מרוק, עורך שולחן, עורך צפון, ברך הלל נרצה, וכל אחד הבדיעבד והלך התחילה והמנהגים, בלי סוף עבודה יש על הפסח, ומצא חמץ בפסח באמצע הפסח, ושם על זה כערה ולא שם כערה, ואם ראה, ואחר כך הלכות חול המועד, וואי, תפתח שמה, אתה לא תצא, לא תמצא ראש, מי הלכות חול המועד, תף קוף למד, והלך כל המשנה ברורה, כל הקרח הזה, כולו זה הלכות הפסח, עם החול המועד, מלא עבודה. ולעומת זאת, חג השבועות, שגם הוא רגל, הרי שלושת הרגלים הוקשו זה לזה, שלוש פעמים בשנה יראה כל זכוכה את פני אדוני אלוהיך, במקור השם חר, חג הסוכות, השבועות והמצות, ולא יראה את פני רקם, יש כמעט, אתה עוקב ברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך. חג הסוכות, השבועות והמצות, הסוכות מלא הלכות, מלא מצוות, חג הפסח מלא הלכות, מלא מצוות, שבועות שזה יום מתן תורה, הנה פרשת יתרו שקיבלנו את התורה, אין אפילו מצווה אחת. וזה כל פעם היה מנקר בראשי כציפור דרור משקל 2 ליטר. איך יכול להיות שאין מצווה אחת? הלו בסוף מכות חב ג' הגמרא אומרת, רבי חננא בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, לא נגמר השיעור, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, אז הרבה להם תורה ומצוות, נתן להם הרבה תורה, הרבה מצוות. אז אם יש הרבה תורה, מה היה קשה לה הקדוש ברוך הוא לתת לנו מצווה אחת בחג השבועות? מצווה אחת אין! אחת אין בחג שבועות. אני תמיד אומר, טוב, התורה לא נתנה, מה הבעיה לרבנן לתקן כמה? הרי בחג הפסח יש מצוות דאורייתא, כמו מה? הגעת לבנך ביום ההוא לאמור, זה מצוות עשה דאורייתא, אשרי מי שיש לו בנים, יגיע פסח נדבר על זה, מגיים מצוות עשה דאורייתא, ואוכל מצה, יש מחלוקת עם מצה ופסח, רק אם יש פסח אז המצה דאורייתא, יש מי שאומר לא, גם כשאין פסח המצה דאורייתא.
אם אין קורבן פסח. אבל לפחות המרור, גם זה, יש בקיצור, יש כמה מצוות דאורייתא, והרבה מצוות דרבנן בלילה הזה, כולל העלל, כולל ארבעה כוסות, זה ודאי מדרבנן, קופתת, מסכת פסחים, יש הרבה מה לדבר. אז רבנן לא מתביישים, כשהם רוצים, מכניסים לנו כמה מצוות, מכניסים. לא יכלתם לעשות חלוקה צודקת ולהכניס לי כמה מצוות לשבועות במקום לתת את הכל בפסח? תכניסו, מה אני צריך? אני יודע מה איזה מצוות. אכילת עוגת גבינה והעשבה תוך כדי אכילת פרס. מה, אני צריך לתת לחזל רעיונות? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על עוגת גבינה. מה? בקיצור, אז עכשיו זה באמת שאלה. למה חזל לא הביאו, ולמה התורה לא הביאה אפילו מצווה אחת בחג שבועות? אלא מאי? הספוטלייט, העיקר, האור, זה התורה. בחג שבועות העיקר זה התלמוד תורה, שלא תגיד הייתי עסוק במתכונים לעוגות גבינה, הייתי עסוק אין תירוצים, כל חפצים לא ישבו בה, מסכת תענית, מועד קטן דפתת, כל חפצי שמיים אפילו לא שווים אותה חד של התורה. אדם בונה בניינים, בונה בתי כנסת, הולך מכניס יתומים, עוזר למסכנים, עוזר לנזקקים, ויש אחד יושב כל היום בכולל, אבל באמת יושב לומד, לא יושב מחמם כיסא, יושב לומד. זה שיושב לומד יותר שווה מכל המצוות הגדולות, עד שחזל אומרים במגילה יהודית ד' גדול תלמוד תורה מיותר מכיבוד הורים, גדול תלמוד תורה יותר בלי סוף הגמרא מביאה שם כמה קריטריונים של תלמוד תורה כנגד כולם, וזה משנה בפאה, אנחנו אומרים אותה כל יום בקורבנות, בפרק א' משנה א', ותלמוד תורה כנגד כולם. אז לכן תבין גם למה בחג השבועות אין אפילו חול המועד. וואי, נכון שלא אומרים תחנון, אבל זה לא מדין חול המועד, זה מדין השלמת הקורבנות. מתי יש חול המועד? שבועות, בפסח, בחג הסוכות. כמה יש לנו חג הסוכות? 8, הגמרא אומרת 7 ימים, אחר כך יש ליום השמיני עצרת, ששמיני עצרת חלוק מהימים שלפניו לעניין פזר קשב. פאי זמן רגל, קורבן שיר ברכה. כך אומרת הגמרא, חגיגת תת זין. פאי זמן רגל, קורבן שיר ברכה, זה ברכה שהמלך היה מברך אותם. אלה הדברים שיש בשמיני עצרת ואין בימים שלפניו. וכל המועד של פסח, 7 ימים אוכלים מצות. ולא יראה לך שעור בכל גבוליך. אבל בשבועות אין אפילו יום אחד חול המועד. חוזרים לעבודה אחר כך. נכון, כולם מבסוטים ושמחים שלא אומרים תחנון, אבל אין חול המועד. והוא יהיה למה? הוא למה? תראה, שלוש רגלים הוקשו זה לזה, תקיש אותם לחול המועד. גם חול המועד צריך שיהיה. ולמה? אם היה חול המועד, היה אדם אומר, יש לי עוד הרבה זמן ללמוד תורה, אני לא אלמד היום, אני אלמד מחר. היום אם בקולות תשמעו. נתנה תורה יום אחד לחג שבועות, אין לך אלא יום שלפניך. ללמד אותנו מוסר, כמה אדם צריך להתעסק עם התורה. אין יום אחר, עכשיו תלמד, אין מצוות, תשב, תלמד. וזה הטעם למה הקדוש ברוך הוא כל כך שמח שנתן לנו את התורה. אומר הזוהר יתרו בדף פי בית עמוד א', מה שראו ישראל שמה על הר סיני, לא ראה אפילו יחזקאל בן בוזי הכהן. אתם יודעים מה זה, אם הגמרא אומרת ראתה שפחה על הים, ובים היה גילוי שכינה, ועוד יותר גילוי היה במעמד הר סיני. ויחזקאל בן בוזי הכהן יש כמוהו? אפילו מדרש מעם לא אזן על יחזקאל, מרוב שהכל סתום. הגמרא אומרת חגיגה י' ג' ביקשו חכמים לגנוז ספר יחזקאל. למה? שדבריו היו נראים ביניהם כסותרים דברי תורה. הכל עמוק ספר יחזקאל. מדבר שם על הטטרמולין, על המרכבה של קודשא בריחו. רכף אלוהים ריבותיים אלפי שנען. שנען ראשי תיבות, שור, נשר, אריה, נון סופית רמז לאדם שהוא היחיד זקוף בטבע. כמו שאומרת הגמרא חגיגה ט' ז' עמוד א', תפתחו את הזוהר ברשת בראשית אפילו ט'. משהו מבעיל, ראו שמע את הכל, מה שנביא יחזקאל בן בוזי הכהן עם כל הגדולה שלו, כל העוצמה שלו, וכמה שם את הדם שלו על התורה יחזקאל, תפתחו חולין דף למד זין, היה כמוהו, מה שהוא ראה זה אפילו לא עשירית ממה שהם ראו במעמד הר סיני. וכל בני ישראל רואים את הקולות. אומר הזוהר בראשית בדף נון ב' עמוד א', תראו מה זה. בהתחלה כתוב, ויער העם וענו מרחוק. מה קרה? עמדו בתוך הקליפות. עדיין היו טמאים בטומאת מצרים. ויענו העם ויעמדו מרחוק. מה זה ויעמדו מרחוק? מרחוק, בתוך הקלי, בתוך הקליפות. אחר כך קיבלו תוספת נשמה יתרה מהבינה דאצילות במעמד הר סיני. אומר הזוהר בראשית נון ב', על הים הם אמרו זה אלי וענווהו, היה גילוי שכינה. בסיני התעלו
כל העם רואים את הקולות. יש דבר כזה שבן אדם רואה קולות? יש דבר כזה? אם היה לנו עיניים לראות, הייתם רואים עדים יוצאים מהפה שלי, מתגשמים, מתגלמים בתוך האוויר. כולם נהיו רבנו הארי. כולם נהיו בעלי השגות ורוח הקודש. אפילו פחותים, אפילו שפחה. גם אישה וגם שפחה. והיא ראתה מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי הכהן. זה היה על הים. במעמד הר סיני, כולם התעלו עוד יותר. וכותב הזוהר חי לאדמור מקומרנה. אומר שמה שהיו ישראל במעמד הר סיני כמו מה שעתידים להיות ישראל באלף השביעי. תבינו איזה התעלות, זה התעלות יותר גדול ממה שהם בגן עדן עכשיו. יש האלף השביעי. התעלות והזדקחות עצומה, והכל בזכות זה שהקדוש ברוך הוא רומם אותם ופסקה מהם הזוהמה. אבל אחר שחטאו עם העגל, עם מחשימם בזכר זכרם הערב רב שעד היום אנחנו סובלים מהם, אומר שמע הזוהר ויראו מגשת אליו. פחדו אפילו להביט בפנים של הסרסור, אומר הזוהר. מי זה הסרסור? זה משה רבנו. בהתחלה ראו את הקולות, ראו שכינה, זה אלי וענווהו. אחר כך לא ראו קולות ולא מהשכינה, מהסרסור, ראינו מזה שהוא המתווך, גם ממנו פחדו להסתכל על הפנים שלו. על הפנים של משה פחדו להסתכל, עד שהיה צריך לשים מסווה על הפנים שלו כדי שידבר איתם. אז תראה מה החטא גורם, איזה הפסד עצום. אדם מדבר לשון הרע, אדם מסתכל על בחורה, אדם מבטל תורה, אדם מדבר בקדיש בבית כנסת, אתה לא יודע כמה זה סותם לך את השכל. כל דבר, ברכה לבטלה, ברכה בלי כוונה, הולך ומברך, בולע מילים, לא לומד, כל שכן כועס, מתעצבן, כל העבירות כולם סותמים לו את השכל, לאט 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 לאט, עד שהוא כבר פותח את הספר לא מבין כלום, לא נהנה מכלום, כלום לא טעים לו. אבל התורה מתוקה, אבל אתה אטום, סתום. איך אתה תבין אם אתה כולך סתום מהעבירות שלך? מרחו עליו השלום, פעם אחת בא לרבנו הארי, אומר לו, הרב, אני לא מבין איזה דבר. אמר לו, כי יש לך אבון. אמר לו, איזה אבון עשיתי? אמר לו, היית בן 3 חודשים ואימא שלך הניקה אותך וסתרת לה על הדד וכאב לה. אמר לו, אז מה אני אעשה? הבא לך חי שקלים את השם שלי ושם אימי ותעשה לי מי שברך? אמר לו, לא, 3 ימים תענית. אמר לו, מה? והייתי בן 3 חודשים. אמר, תגיד תודה שלא היית בן 7 חודשים. זה 3 חודשים. אז האבון סותם לך את השכל. תראו שזה קליפות שבן אדם שם על הראש שלו, עוד קליפות ועוד קליפות. ואחרי זה פלא שהוא לא זוכר, פלא שהוא לא מבין, פלא שלא כיף לו התורה. אדם צופה באינטרנט, אפילו סרטים של תורה, בסדר? נגיד. אחרי זה הוא בא ללמוד גמרא, איזה צורה יש לזה? איך זה יהיה טעים? זה לא יהיה טעים. כי ראית דברים שמגרים את העין יותר, ראית דברים מרעיבים יותר, לא התאמצת, התרגלת לשבת ומאכילים אותך. אז איך אתה תבין את רש"י, את התוספות, תתחיל להבין חילוקים, תתחיל ליהנות, הכל יהיה תפל, לא יהיה טעים. אני זוכר למדתי בחיים ברלין בניו יורק, אז היה שמה, הרבה פעמים עושים שמה רק בבוקר בריתות, לא כמו פה. פה בדרך כלל רוצים בריתות, אז עושים את זה אחרי צהריים, כי רוצים שהדודה מנהריה תגיע, או הסבתא מאילת תבוא. מה אתם מחכים? הרשש כותב שכל רגע ורגע שהאורלה נמצאת עליו, הסיטרא אחרא יונקת ממנו ביום השמיני. מתי שהגיע הזמן למול, וביום השמיני מול בשר אורלתו. אני את הבנים שלי ברוך השם מעלתי בבוקר. על הבוקר אחרי הנץ, טק, אשר כדי שידיד מתת, אין חוק משאירו שם, ברוך אתה השם קורא את הברית, ותעיף את זה ממנו. למה אתה משאיר את זה עליו? בארצות הברית זה מתוקן מאוד, כמעט לא ראיתי אפילו אחד שעושה ברית בערב. היה אחד שעשה, וזה רק איזה ישראלי אחד שרצה לעשות ברית כמו חתונה. אז הוא רצה שיהיה לו פארטי, ואפטר פארטי, ואפטר אפטר פארטי, עם שתייה חריפה, וזה, מה תביא להם שתייה חריפה, וקוניאק וזחלאוי, ו-XO, ובלו לייבל, ב-6 בבוקר? מה זה פארטי? מה זה? כן, לא, הוא יודע, חביבי, הוא מבין, מתעמם, עזוב אותך, הוא המארגן, הוא היחצן, אתה היחצן. אז עכשיו, מה שיצא, כולם עושים בבוקר. אז היה לנו, הייתי לומד בישיבה נקראת חיים ברלין, אנקוני איילנד, בין אל לאם. אז ישבתי שם, למדתי, היה שם מיץ תפוזים.
המיץ תפוזים שלהם שמה היה הכי טעים שטעמתי בחיים. אבל זה היה לא עוד תפוזים אמיתי. זה לא אמיתי, זה היה פייק, אז ברור שיהיה טעים. צבע וסוכר, ואז גם לא הקפאתי על הדבר. רב, הייתי שותה. כשהיו עושים בריתות, אז היו מביאים קטרינג, והיו מביאים, בארצות הברית זה מאוד מצוי, פה זה פחות, מיץ תפוזים אמיתי. שם כולם שותים, oranges, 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 lot of pops, some pops. אתם יודעים, יש כמו, לא גרגירים, זה החתיכות של הפרי. אז יש כאלה, אתה רוצה הרבה חתיכות של פרי, קצת חתיכות של פרי, יש כל מיני. שתינו את זה, לא ירקנו את זה, לא יכולנו להכניס לפה. למה? התרגלנו כבר למצוקר, למיץ תפוזים השני, הוא יותר טעים מזה מהטבעי. מה שמתוק מדי מזויף, זה הדחוק בחיים, אתה טעמת משהו מתוק. אני זוכר, הייתי ילד קטן, פעם אחת שלחו אותי לקייטנה, פעם אחת, ויותר לא חזרתי, ברוך השם. אז הביאו לנו שוקו ולחמניה עם שוקולד, זה האוכל הלאומי. מה יביאו לך, דגים מרוקאים? לא, שוקו ולחמניה עם שוקולד. אז באתי לאכול את הלחמניה ואז לשתות את השוקו, שנאמר, ואכלת זו אכילה וסבת זו שתייה. אז בא אליי איזה ילד אחד, אומר לי, מה אתה עושה? אמרתי לו, שמה ישראל, מה עשיתי? אומר, אכילה ויש לך ופסחה, מה אתה רוצה? הוא אומר לי, מה אתה? אתה בסדר, יש דין קדימה. אמרתי לו, איזה דין הקדימה? הוא אומר, קודם שותים את השוקו. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אתה תאכל את הלחמניה עם שוקולד, כל הפה שלך יהיה מתוק, אחר כך אתה תיקח את השוקו, אתה תשתה אותו, איזה טעם יהיה לו? של מים. אז קודם כל שותים את השוקו, נהנים מהטעם של השוקו, ואז את השוקולד. אותו דבר ככה רבותיי בתורה, טעמת תורה אמיתית, תורה שמרוממת אותך, תורה שמשמחת אותך, אחר כך תלך לטעום דברים אחרים, זה כבר תפל. זה כבר דבר. עולם הזה, אדם ששם את היד שלו על הידית של הישיבה, עולם הזה כבר לא יהיה לו. תמיד יהיה לו חרטה. תמיד הוא יהיה מבואס. כמו המעשה הידוע, אם זה אחד, זה מעשה באמת מוכר. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. איזה אחד שהיה נשוי לאישה רעה, והיא הייתה מקללת אותו כללות נמרצות, מסכן, מה סבל, רק מה הטוב היה אצלו? שהוא היה חירש, לא היה שומע כלום. הייתה מקללת אותו ואת אמו ואת אביו, אבי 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 ואבי אבי וסבו, הייתה מקללת אותו והוא לא היה שומע. היה יודע שהיא קצת מתרגזת, אבל היא לא הייתה עושה מרימה שולחן, אבל היא מקללת אותו והוא לא היה שומע כי הוא היה חירש. חבר שלו נסע, החבר שלו, הוא היה לו אוזניים, רק מה, לא היה לו עיניים, והוא התחתן עם אישה פחד פחדים איך היא נראית, מכוערת לחלוטין, מי שם משקפיים, נשברים המשקפיים, רק רואים אותה, משהו זוועה, אבל הוא היה שמח בה. למה? היא לא נראית בכלל טוב, אדרבה, נראית מאוד מאוד לא יפה, אבל הוא לא רואה אותה, אז הוא שמח. פעם אחת הגיע איזה רופא מומחה לעיר. אמרו שתי אלה, זה רופא ידוע, יש לו מוניטין, אולי נלך אצלו, ירפא אותנו. הלך החירש, פתח לו את האוזניים. הלך העיוור, פתח לו את העיניים. חזרו לבתים שלהם שמחים, פתאום הוא רואה את אשתו. מה? כמעט התעבר עוד הפעם, רק ראה אותה. מה זה? לא דמות הגוף, לא גוף ולא דמות הגוף. מה הולך שמה? הוא שומע את אשתו מקללת, התפוצצו לו האוזניים, איזה פה מלוכלך, איזה דברי נבלה, מה זה? אחרי יומיים שלושה, דופק להם הרופא בדלת, אומר לו, שילמתם לי, תביאו לי את הכסף על הניתוח, אני החזרתי לכם את החיים. אמרו לו, הרסת לנו את החיים, הרסת. אמרו לו, למה? אומר להם, למה אני הרסתי לכם? אמרו לו, תשמע, היינו חיים בשקט, היינו חיים בטוב, היינו חיים, רק אתה באת, עשית לנו יותר גרוע. אמר, אז אם אתם לא משלמים, אני מחזיר אתכם למצב הראשון. אותך אני עושה חירש ואותך אני עושה עיוור. אמרו לו, גם אם תעשה את זה, החיים שלנו כבר הרוסים. למה? אנחנו כבר יודעים בדיוק מהאנשים שלנו. אי אפשר לתקן את זה. גם ככה העולם הזה, מי שבא ונכנס לישיבה ולמד תורה ויודע שיש אלוקים, גם אם אחר כך הוא יצא בחוץ לחפש חשקים ויעזוב את הדת, לעולם הוא לא יחזור להיות כמו שהוא היה לפני. הוא יודע שיש השם ויש אלוקים ויש יום לאל היום והוא ידין את כולם.
לכן אדם שהוא נכנס לישיבה, אומרת הגמרא ממתת מסכת פסחים, גם זה היה שבוע שעבר בדף היומי, אומרת שמה הגמרא, שנה ופירש קשה מכולם, הכי גרוע משעזב את הדת. מה מצאו אבותיכם בי, מצאו עוול בי כי רחקו מעליי, שואל הקדוש ברוך הוא. אני תמיד מביא את מה שאומר במסעות, המסעות כותב, ויעזבו, ויעשו מהר סיני, ויחנו בקברות התאווה. למה? מי שעוזב את התורה, עזב את הר סיני, איפה הוא חונה? בקברות התאווה. אומרת הגמרא ס"ג מסכת סנהדרין, יודעים ישראל שעבודה זרה אין בה ממש. אז למה הלכו לעבוד עבודה זרה? להתיר להם עריות בפרסיה. יש לכם שאלות? יש דבר שנקרא בעל תשובה, ויש דבר שכאילו נקרא חוזר בשאלה. והראש הישיבה שלי, הרב צבי יוסף בן פורת. בן פורת השם ישמור אותו, תמיד הוא אומר לי, מאיר, אין דבר כזה חוזר בשאלה. איזה שאלות יש לך? בוא תבין, תשאל. יש לך שאלה? בוא תשאל. יש לנו יותר משתי מיליון ספרים בספרייה היהודית שלנו, ועוד היום עוד שתי מיליון, עם כל הפירושים והביאורים. ספרי יסוד, אם תספור, שתי מיליון ספרים היום יש בספרייה. זה הערכה פלוס מינוס. יש שאלה? בוא נתמודד. בוא תבוא, נגיד לך תשובות. לא אהבת, יש עוד רבנים, יש עוד ספרים. אין שאלות על הקדוש ברוך הוא. אלא מאי? למה הוא עזב? עזב, אין דבר כזה חוזר בשאלה, יש דבר כזה חוזר בתאווה. לך תראה אותו איך שהוא עוזב את התורה, מה הוא עושה. הדבר הראשון, מה הוא עושה? עריות. ישר עוזב והולך לעבוד עריות, הולך לעשות עריות, ויעזבו את הר סיני ויחנו בקברות התאווה. לכן הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, שמח עד למעוד. היום הזה אני מביא לעם ישראל את התורה. יום שיכולים להתקדש, להזדקך, להידבק בי. כמה טוב יהיה להם, כמה טוב ישיג את הבן אדם, גומל נפשו איש חסד. אתה עושה טובה למישהו שאתה לומד תורה, לעצמך אתה עושה טובה. זה יציל אותך. כפה לפ מסכת סוטה, ביטלכך תנחה אותך ובשוכבך תשמור עליך ובקצות היית שיחך. דרשה הגמרא, ביטלכך תנחה אותך, זה התורה, שאתה לומד תורה, אתה מתקנת אותך, התורה בעצות טובות. על פן, ישמר, עוזבת דרכי מיטה והולכת, לוקחת אותך, מנהיגה ומוליכה אותך לדרכי חיים. ג' עמוד ב' חגיגה, אומרת שמה הגמרא, למה דברי תורה נמשלו לדורבן? דורבן זה המקל הזה שבקצה שלו יש מסמר, שפעם היו מעמידים את הפרה עם המחרשה והייתה עושה כלמים בקרקע, זה לפני הטרקטורים, אז הפרה כשהייתה רוצה לקחת שמאלה או לשבור ימינה, המנהיג היה לוקח, מי שהנהיג אותה לוקח את הדורבן, והיה עושה לה ככה, ומהעקיצה היא הייתה חוזרת לתלם. אומרת הגמרא, למה דברי תורה נמשלו לדורבן, למקל הזה? מה הדורבן זה מכוון את הפרה לתלמיה? אף דברי תורה מכוונים את לומדיהם מדרכי מיטה לדרכי חיים. על פן, שמר, יזהר, לא יכול לעשות כלום, איפה שאתה רוצה ללכת זה מוות. מה אתה רוצה? לדבר לשון הרע אסור. אתה רוצה לחלל שבת אסור. מי דרכי מיטה לוקח אותך לדרכי חיים, לדרך המלך? זה מה שאומרת הגמרא, בהתהלכך תנחה אותך. למה באים שואלים רבנים? לקנות? לנתח? מה, הוא למד תואר ברפואה או בכלכלה? מה אתה בא לשאול אותו? אנחנו אומרים, באשת חיל, א', אשת חיל, ב' בתח, ב' גמלתה, נון, נודע בשערים בעלה בשבטו עם זקני ארץ. מה זה נודע בשערים? שבח של אשת חיל שהבעל שלה נודע בשערים, אלה שערי התורה, פיתחו לי שערי צדק, אבו בם, בם ראשי תיבות בראשית מהם מתי, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, באים לשאול אותו, מותר לקנוע, אסור, בשבת, ביום הכיפורים, ביום טוב, מותר, אסור, לכתחילה שאלות בבית המטבחיים, שאלות בוקה באטמה, שאלות בענייני תפילין, בענייני כשרות של סתם, נודע בשערים בעלה. שבח שלו גם בשישמיה, אם לקנות, אם למכור, אם לעשות ניתוח או לא לעשות ניתוח, הוא יודע, יש לו סייעתא דשמיא, בהנחה שאין את המדובבים, כן? יש גם את זה היום, שהמדובבים שהם המחליטים מה הרב יגיד, ואם לא עורכים את הסרטונים, והשקר חוגג. אבל בעולם העולם המתוקן, הרב יש לו סייעתא דשמיא ורוח הקודש שורה עליו. לכן אדם רואה שיש לו חולה בביתו, ילך לחכם שיתפלל עליו, כי החכם יש לו שכינה עליו, רוח הקודש שורה עליו, מרוב התורה שהוא למד, מרוב המסירות נפש, אדם שהוא ירק. רבנו בחיי כותב, כשם שאי אפשר לאש במים בתוך הסיר, אלא האש מבחוץ והמים מבפנים, לעולם לא אאמין, ככה הוא כותב, שאתה תמצא אדם שיש בו גם תורה וגם תענוגי עולם הזה.
אי אפשר, זה תרתי דסתרי, זה לא הולך ביחד, כמו שכותבים התוספות כתובות, קוף דלת עמוד א', זה לא הולך ביחד. אז מה כן? אם אתה רואה מישהו שיש לו תורה, מי יודע כמה ירק דם על התורה הזאת, כמה השתדל, כמה בכה, כמה הסתגף על התורה הזאת. לכן רואה שיש לו חולה בבית, ילך אליו ובקש ממנו ברכה. בהתהלכך תנחה אותך, זה התורה, מתקנת אותך בעצות טובות. ובשוכבך תשמור עליך זה בקבר, מדין התולעים, בדין החיבוט, דין התולעים היום ונורא, בדין החיבוט עוד יותר גרוע ממנו, תפתחו שער הגלגולים דף הקדמה חב ג', ורקב עצמות קנאה, תפתחו מסכת שבת קנון ב', יותר גרוע מהכל. מבעיל על הרעיון כמה היה צער, כמה צער יש למתים שמכניסים אותם לתוך הכוח הזה למטה. נורא והיום, ואם עשו להם טהרה, ואיזה טהרה, ויש חברה קדישות, נכנס לך לחדר טהרה, אחרי 5 דקות יוצא. איך יכול להיות דבר כזה? איך הספקת? לנקות אותו, לסדר אותו, לקצוץ לו, להכניס אותו לתוך, ולפעמים הוא מוציא ריחות, לפעמים הוא מוציא רוחות, עוד אחרי שהוא מת, יש מערכות בגוף שממשיכות לעבוד, מה נעשה? זה בן אדם. מולפי מוצא רוח מלמעלה, לפעמים חוץ מכבודכם ממקום אחר. ככה זה עובד. ולהכניס אותו, 4 אנשים צריכים לסחוב אותו. אם הוא אדם כבד בכלל, מורידים אותו לתוך המקווה. איך מספיק תוך 5-10 דקות להכניס אותו לתוך המקווה ולעשות הכל? אומר לי, הנה סיימתי. איך סיימת? איך יכול להיות סיימת? מה יש לך רוח הקודש? מה זה היה רבנו הארי שהתעורר, התביל את עצמו וחזר? איך אתה מספר סיפורים? כמה אדם צריך לבקש, אומרת הגמרא חטא עמוד א' מסכת ברכות, אמר רבה בר שילאלי, באי נשרח מאפילו עד זיבולה בתרית השלמה. אפילו על הקף חול האחרון שיזרקו על הקבר שלו בלי שיעשו לו איזה תרגילים. אחר כך מה אומר החברה קדישה? וזה הכי מרתיח את אדם. מה הוא אומר? הוא קבר אותו, נגיד קוראים לו מוישה זוגמר. אז הוא אומר, מוישה זוגמר, אנחנו מבקשים מחילה וסליחו וכפרה, אם לא נהגנו בך כשורה. יא חביבי, אם הוא היה קם, היה מעיף לך איזה אחת, אתה לא מתבייש? ככה נכנסים מזלזלים במתים, אומרת הגמרא, כל פורענות שבאה על ישראל זה בגלל שמחטטים את המתים. לך תראה מה קורה בבתי קברות, הזדעזע, אני שותק, אני לא מדבר כדי לא לעשות יותר בלגן. כל אחד יהיה חכם, ידאג לעצמו. איזה חברה קדישה הוא כותב את עצמו, באיזה קבר הוא קונה לעצמו, עם איזה אנשים מטפלים בו, איזה צבעה הוא השאיר אחרי המיטה שלו, שלא יהיה מלחמות, איזה שאלות באים, איזה שאלות. הלכו לבית כברות, היה לי איזה שאלה, הלכו לבית כברות, אח אחד אמר אני לא מרגיש טוב, הלך גנב את כל הכספת של אמא שלו. היה שמה טבעות, הביאה מבגדד, ככה זהב, זהב, הכל, והוא ידע את הזה, הכל רוקן. אחרי זה הוא היה לו זכות חתימה, הכל העביר לחשבון שלו. הכל העביר. אחרי זה מה אומרים? הנה אמא נתנה לי. זהו, זה בעיה. צריך לעשות צבעה עוד מלפני. ויש צבעה משפטית ויש צבעה הלכתית. זה שתי צבעות שונות לחלוטין. צבעה משפטית לא תופסת בבית דין. העיקרון של צבעה הלכתית זה שאין דבר כזה לפי ההלכה בן אדם אחרי שהוא נפטר הוא מוריש. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אתה לא יכול לחלק כסף שלך אחרי שנפטרת. נפטר. הלך. אין לך שום כוח. ברגע שנשמת נשימה האחרונה, כל הכסף אוטומטית הולך ליורשים. נגמר. אין דבר כזה. עכשיו פותחים ואני רוצה להביא לו ככה ואני רואה, אין, אתה מת, אין. זה תופס במדינת ישראל ובמדינות הגויים להבדיל, שהמת יש לו זכות לחלק את הכסף שלו אחרי המיטה. ואין את זה בהלכה. העיקרון של צבאה הלכתית שהוא כותב שעה אחת לפני שאני נפטר, זה וזה וזה שייך לו ולא ולא. אז ממילא זה צבאה מחיים נקרא. אז זהו, יכול לעשות את זה. והרבה פעמים באים אליי עם שאלות, זה על צבא הלכתית וזה עם צבא משפטית, ועכשיו נעסיסו ושמחו ובלגן. אז למה אתה משאיר אחריך תוהו ובוהו? מה, אחרי המבול? אם אדם לא ידאג לעצמו, בשוכבך תשמור עליך, התורה שומרת על מי ששומר עליה. אתה תלמד ותהיה חכם ותעשה את הכל לפי הספר, ואל תשאיר אחריך בלגן. יש אחים, אני מכיר מקרה שהייתי קרוב אליו, שכל האחים לא מדברים אחד עם השני. אחד מאשים את השני. למה אתה לקחת את זה? אבל אני עבדתי עם אבא, אבל אתה לא ראית, ואבא הבטיח לי. והיה איזה סיפור, משהו, חבל, מפרשת שבוע הגענו לסיפורים האלה. אתה אוהב סיפורים, מה משה? אז זהו. סיפור, מה אני אגיד לכם, לא יוציא את הזמן שלכם עכשיו על זה. נורא, נורא. ההוא הוציא צבעה, ואחר כך ההוא הוציא צבעה יותר מאוחרת, וההוא הכתים גם את אבא על זיכרון. בלגן, בקיצור.
אז אם אדם עוד הוא שפוי, עוד מוח שלא בקודקודו, למה תשאיר אחריך בלגן? וזה חוץ ממה שהשארת לחיים. מה עשית לעצמך? איזה בית כברות בקומות? איזה קומה אתה? פנטאוס? אתם יודעים איזה בלגן הולך שמה? רק עדיף לשתוק, עדיף לשתוק. אז זה בשוכבך תשמור עליך. מי שיהיה תלמיד חכם, הקדוש ברוך הוא יטפל בו ולא ישכח אותו. ובהקיצות היית שיחך, דרשה הגמרא קי"ד מסכת כתובות, כל הלומד תורת על תורה מחייהו. מי שלא לומד תורה, אפילו יעשה הרבה מצוות, לא יקום בתחיית המתים. אז טייפלר כותב שאם אישה לא קשורה לתורה, היא לא תקום בתחיית המתים. אז אם הבעל שלה לא מתורה היא תקום, אם הבן שלה היא תקום, אם היא הייתה משרתת את אחיה או את אביה והם היו לומדים תורה, אז היא מחוברת לתורה. אם היא עשתה יששכר וזבולון עם איזה תלמיד חכם, גם אז היא מחוברת לתורה. בהנחה שהכסף הוא שלה, שאין לבעלה מגע בו. אבל אם זה כסף של בעלה, מה את גוזלת את בעלך? צריך רשות. כל הסוגיות האלה, רבותיי, אדם צריך להכין את עצמו. למה באנו לעולם? למה? לאכול בשר? בשביל הבחירות? למה באנו לעולם? בשביל לשתות ולאכול כי מחר נמות? חלילה. באנו לעולם הזה להכין את עצמנו מ-A to Z, מ-א' עטף, למה שהולך להיות אחר כך. זה אדם בא לעולם, ומי שהוא חכם, הוא מבין את זה. הוא מתקן את עצמו, הוא שותק הרבה, תשתוק, עדיף תשתוק. צדיק ת' מסכת פסחים, הנה עוד פעם הדף היומי. צדיק ת' פסחים, אומרת הגמרא, שתיקה יפה לחכמים, קל בחומר לטיפשים. עדיף אדם, ישתוק, רוב, כותב המאירי, רוב הבעיות שבאות על בני האדם זה מהדיבור יותר מהשתיקה. עדיף תשתוק. מה אומנותו של האדם, דף פי תת מסכת חולין? יעשה עצמו אילם, שנאמר, האומנם אלם צדק תדברון. האומנם, מה אומנותו של אדם? יעשה את עצמו אילם. וילמוד לשפוט לכף זכות. דף קוף חף זין, מסכת שבת. למה אתה מדבר לשון הרע? בא אליי איזה אחד, אומר לי, ראית את ההוא? הלך עם איזה בלונדינית. ראית אותו? הלך עם איזה בלונדינית. אמרתי לו, מה אתה מדבר לשון הרע? אתה לא, לא, אין פחד. לא, אבל ראיתי. אבל הוא הלך עם בלונדינית. אחר כך ראיתי את הבחור הזה, אמרתי לו, מה שלומך וזה? הוא אומר לי, לקחתי את אחותי לכותל. אתה מבין? הלך, לקח אותה בלונדינית. הייתה אחותו. אתה לא מאמין לזה, משה? אמרו שזה סבתא שלו, אבל היא צעירה יותר ממנו, אז מה? ניתוחים? פאה. יפה. אז מה אתה לומד מפה? תשפוט לכף זכות, קוף חף זין. מה? בצדק תשפוט עמיתך, תפתחו גם דף למד מסכת שבועות. חבל, חבל שהעולם הבא החזו לנו שואלים, שואלים קטנים מחבלים קרמים. על מה העולם הבא של הבן אדם נאכל? על עריות? על גילוי עריות? שפיכו דמים, עבודה זרה? על מה נאכל? על גילוי עריות הוא עושה תיקון השובבים. על מה? על עבודה זרה? מי היום יעבוד עבודה זרה? על שפיכו דמים? כמה זה כבר קיים בישראל? יש לפעמים על בנת פנים זה כמו שפיכות דמים, נו, דף נומתת מסכת בבא מציאה, שהגמרא לומדת את זה מתמר, שאמרה אנוכי הר על האיש אשר אלה שלו, ולא רצתה להגיד לך כדי לא לשפוך את דמו. איי, אבל עדיף אדם יזרוק עצמו לכבשן האש ולא ילבין פני חברו ברבים. על מה נאכל העולם הבא שלך? על גילוי עריות? אתה זוכר טוב מאוד שהיה פלונית, היה פלוני, היה בלגן. עשית על זה תשובה, תיקונים, תעניות, כסף שמת, פדיון, הכל. אז על מה העולם נאכל? החזו לנו שואלים שאוכלים את הקרם של גן עדן שלך, שואלים קטנים מחבלים קרמים, לא שואלים גדולים. משואלים גדולים בעל הקרם שם גדר, ולא יכולים להיכנס השואלים לקרם, לאכול את הקרם. אבל ממה הולך העולם הבא שלך והצרות שבאות עליך השכם בערב ואתה לא שם לב? ממה? מהשואלים קטנים, שבעל הקרם לא יכול לנטור את הגרם מהם. נכנסים מלמטה, קופצים מהחלון, נכנסים בין הגדר. הם חזו לנו שואלים, שואלים קטנים מחבלים קרמים. וקרמנו סמדר, סמך ממדר. הוא יהיה בסוף, הסוף של אותו אחד יהיה עם הסמך מהם. הוא דר, המדור שלו יהיה ביחד איתו. שואלים קטנים, לכן מי שהוא חכם, אבון עקבה יסובני, דף י' ח' מסכת עבודה זרה. אומרת הגמרא, אמר רבי שמעון בן לקי, שאלו אבונות שאדם דש בעקביו, הם מסובבים אותו ביום הדין. לא הגדולים, הגדולים הוא חזר בתשובה. קטנים, פה מדבר בקדיש, פה אמר לשון הרע, פה אמר רכילות, כאן הוא בירך ברכה לבטלה, פה לא זוכר אם בירכתי, כן בירכתי, יאללה, אוכלים בלי לברך, ספק ברכות להקל. פה, הכל הוא מערבב את הכל. מתפלל לך בכניסה לבית כנסת שכולם עוברים, אז זה איסור מדי רבנן, אסור לעבור לפני המתפלל. מה, אני המצאתי את זה? זה שולחן ארוך, אסור לעבור לפני המתפלל. ועכשיו שאנשים מתפללים ברחובות בגלל הקורונה,
חופשי אנשים עוברים. וכמה שאלות יש בזה בהלכה? כל המתפלל אחורי בית הכנסת נקרא רשע, ועכשיו יש בזה שאלות, דבב מסכת ברכות. נו, תתחיל לבדוק את ההלכות בכל הסוגיות האלה. ואדם מחליט איפה הוא עומד? בכניסה שכולם יעברו. כל אחד זה עבירה, הנה עוד עבירה, עוד עבירה, עוד עבירה. סיימת את העמידה עם 30 עבירות. אז בשביל מה? תקרב לקיר. טוב, הקיר תפוס, תפוס פינה. אסור לעבור לפני המתפלל, ואתה מכשיל את כולם. וכולם גם עברו עבירה, וגם אתה עברת עבירה. אני פעם לא יכולתי להיכנס, היה איזה שיעור תורה, באיזה מקום שהוזמנתי, והיה איזה אחד התפלל, אי אפשר היה להיכנס. תחכה עכשיו, תעשה ביטול תורה לרבים, בגלל שאתה החלטת להתפלל מול הבית כנסת ואין כניסה אחרת. כמה אדם צריך, על כלום אדם מאבד את העולם הבא. על כלום, פה עבירה ועוד עבירה. לכן מישהו חכם, התפלל אליה, הקדוש ברוך הוא, תציל אותי, שלא אעבור שום עבירה, ואני אהיה צדיק. הבא להתאר מסיין בידו, למתת מסכת שיומה. מי שירצה, הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו, דף ג' עבודה זרה. ולכן, כמה אנחנו צריכים לשמוח בפרשה הזאת שהקדוש ברוך הוא הביא לנו את התורה, וכל הפרשה הזאת, אדם עושה עבירות קטנות, סותמים אותו. אמר, הוא עשה עבירה קטנה, היכה על אמא שלו, כשסתם אותו. אז מה אנחנו נגיד, כמה עבירות עשינו שאנחנו סתומים וחתומים בתורה ולא מבינים כלום, ואין לנו מתיקות ואין לנו הרגשות? בגלל מה? בגלל העבירות. אז אם בן אדם יתבקש מהקדוש ברוך הוא, אין ספק שהקדוש ברוך הוא עוזר. מן התורה, מן הנביאים ומן הכתובים, בדרך שאדם רוצה ללך, בה מוליכים אותו. דף י' מסכת מכות. אז אתה רוצה להיות עבד השם, אתה רוצה לתקן את המעשים, אתה רוצה להיות הכי טוב שאפשר. אומרים בצבא, או סיירת או ניירת. נכון, משה? לא היית? גם לא היו... מה? לא היה. או סיירת או ניירת. או סיירת, תהיה פייטר, לפחות תקבל איזה סתם פלסטיקים. או ניירת. אתה יודע מה זה ניירת? 804. בא ב-8 או זה 0, חוזר ב-4. אבל המשכורת דופק, המשכורת, אין בעיה. זהו ככה. אז זה שאלה, למה זכה יתרו עליו השלום שתיקרא פרשה על שמו בתורה? איזה זכות הייתה ליתרו שזכה לדבר הזה העצום והנורא שיש לו פרשה על שמו בתורה? אומר הזוהר יתרו סמכתת עמוד א' שהוא נכנע לקדושה, וכשבן אדם נכנע ושובר את עצמו, קדוש ברוך הוא מרומם אותו, נותן לו שפע. אדם עכשיו מול אשתו, והוא שובר את עצמו, לא עונה לה, שובר את עצמו ולא עונה, אומר מרן החידה, באותו רגע יבקש בקשה. או לא אשתו, נגיד חבר שלו מעצבן אותו, כל אחד מה שקיבל, תלוי איזה אישה קיבלת. אבל אם היא מעצבנת, אתה שותק ומבקש עכשיו, ריבון העולמים, תזכה אותי להיות העבד שלך. ריבון העולמים, תזכה אותי עכשיו שכל העוונותיי ימחלו. הוא שותק, זה הדבר הכי גדול יותר כנגד כל הטעניות שבן אדם עושה. כי כאן הוא, זה הכי קשה לבן אדם. יתרו עליו השלום, היה כזה צדיק, היה כומר של עבודה זרה, כותב הזוהר שמות י' ד' בשלח סמיכי בלה קוף צדיק ז', שבכל המקומות האלה אומר הזוהר, אין לך דבר יותר גדול שיתרו הפסיד את כל ממונו. את כל המעמד שלו בשביל האמת הזאת שהוא בא. וישמע יתרו כהן מדיין, שואל הזוהר, וישמע? כולם שמעו. שמעו עמים מרגזון, חיל אחז ושווה פלשת. כולם שמעו. מה הוא שמע? שמע שהשם הוא האלוקים, התגייר. הם שמעו, לא התגיירו. כולם כאן יודעים שכל מה שאני אומר זה אמת. מה, אני הבאתי דברים משלי? הבאתי את הכל מחזל. ברוב הפעמים גם אני מזכיר את המקורות שתלכו תסתכלו. אבל יש מי שיצא ויעשה, ויש מי שיצא ולא יעשה, וישאר כמוהו. יתרו שמע, וישמע יתרו, בא להתגייר. ויש שמוע ממרגזון חיל החדש ופלשת, ונשארו עמים, לא באו להתגייר. הירא את דבר השם מעבדי פרעה הניס, ואשר לא שם אל ליבו, לא כתוב לא האמין, לא שם אל ליבו, מה כתוב אצלו? השאיר את הכל בחוץ, אז בא ברד והרג את הכל. מישהו חכם, יקום, חכם לב ייקח מצוות, אף יהודה את מסכת סוטה. וזה מה שזכה יתרו, וזה לומדים את זה מהפרשה שלנו, שיתרו היה לו מסירות נפש עצומה. אתם יודעים איזה שבח היה לבורא ברוך הוא, תארו לכם האפיפיור, אימך ואידך, אבל תארו לכם האפיפיור מחליט להתגייר. התגייר האפיפיור, ובא לפה למוסיוף, הפאפה, והוא נותן דרשה. הנצרות אפס, הכל שקר, המהות, הכל... איזה שבח יש לקדושה? יותר מאשר סתם יהודי נותן דרשה. למה? כי הקליפה התכופפה, נשברה ועודתה לקדושה.
יתרו היה אפיפיור, יתרו היה כומר של עבודה זרה, לא היה עבודה זרה בכל מדיין שהוא לא עבד. הוא היה כומר והצ'יף של כולם. והוא הוריד את הראש והלך להתגייר, הקדוש ברוך הוא רומם אותו, נתן לו בנים בלשכת הגזית שהיו דיינים, היו חכמים גדולים. כולם הקדוש ברוך הוא רומם אותם. בזכות מה? בזכות היתרו, זה זכות אבות של הסבא, של סבא, של סבא. הכל בזכות זה שהוא התכופף לקדושה. יודוך העמים אלוהים, יודוך העמים כולם. כותב הזוהר יתרו סמך זין. יודוך העמים זה פרעו, שאמר מי זה השם אשר ישמע בקולו? מי זה? את השם לא ידעתי ואת בני ישראל לא אשלח. אחר כך הוא אמר מי חמוך באלים השם? זה יודוך העמים אלוהים. אחר כך כתוב יודוך העמים כולם, זה יתרו. שאמר כי בדבר אשר זדו עליהם, אתה ידעתי כי השם הוא האלוהים. אז זה, תראה שהקדוש ברוך הוא רואה שהקליפה מתכופפת, יש לו שבח גדול. מעין זה בעלי תשובה. הם, אמנם הם לא נוצרים חס ושלום, אבל הם היו חילונים. חיללו את השבת, גדלו על ברכי זרים, ובסוף חוזרים בתשובה, שבח יש לבורא שמתכופפים ועוזבים את העולם שהם למדו. לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, על החילוניות שגדלת, אל הארץ אשר הראך. זה התורה, זה הבית מדרש, זה הקדושה. כמה צריך לעודד אותם, לחזק, ובמיוחד עכשיו בתקופה של הקורונה, שיש כמה בעיות, יש כמה בעיות. שיעורי התורה נחלשו, התפילות נחלשו, אנשים נחלשו, בחורי ישיבה, אתה רואה מסתובבים ברחובות. נורא והיום מה שהולך. איש לאחיו יגיד חזק, ויחזק, ויביא לבית כנסת, יביא לבית מדרש, מי שרואה יאסוף אותם. אתה תעשה, אתה תעשה. אתה תעשה. יופי, טוב, ברור, בחוסן. קורונה רואה אותך בורח. אני לא רוצה לדבר על זה, כי גדולים כבר דיברו על זה. אישית אני לא עושה, אבל אתה תעשה. אין בעיה. רבי חנינה בן עקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור ישראל לבחר בעל התורה המצוות שנאמר עלינו לחפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.